מצטרף אלינו הסופר שי עמית עם כמה המלצות ספרים. בוקר טוב. היי יונתן, מה נשמע? בוקר טוב. בסדר, מה שלומך? מצוין, מצוין. אני אוהב להגיע לפה, לדבר קצת על ספרים, על תרבות. במיוחד ביום סגרירי שכזה, שכל מה שבא לעשות זה לשבת בבית, להיכנס מתחת לשמיכה עם ספר. יופי, גשם של ברכה. בואו נתחיל. יאללה. אז אנחנו מתחילים תמיד בפינה שלוש שיריות ספרות בספר חדש. בדרך כלל אני מביא ספרי פרוזה בעברית, סופרים ישראלים. הפעם הבאתי ספר עיון שנקרא מכל הלשונות של דוקטור עשהאל אבלמן ודוקטור חנוך גמליאל. ספר סופר מרתק. אתה יודע, השפה העברית זה שפה כביכול עתיקה, אבל גם חדשה. נכון. זה ספר שלוקח אותנו למסע על הפער בין שפת, אתה יודע, יש פער בין שפה של ילידים שמתחדשת לשפה האקדמית העתיקה וכן הלאה, אפילו אם תראה פה את המילה העברית בכתב העתיק, ואיך זה הגיע... שאין סיכוי שהיינו קוראים אותה היום, אין סיכוי, רובנו לפחות. איך זה הגיע למצב שמדברים יידיש או לדינו, אבל כותבים בעברית? איך הגענו למצב שאנחנו מדברים בעצם שפה שעל פניו היא חיה 100-120 שנה? בצורה שלה וכן הלאה. מסע סופר מרתק, מחקר שלדעתי מומלץ לכל מי ש... אתה יודע, אנחנו, היכולת שלנו לחשוב, לחלום, לדבר, זה באמצעות שפה. אתה רוצה לבחון תרבויות לא מפותחות, תבחן את השפה שלהן. ואתה תגלה למה הן לא מפותחות. נכון, כי ככה בעצם אנחנו מחלקים, כל עולם המושגים שלנו בנוי מהמילים שאנחנו לומדים, מהשפה, שפות שמתארות דברים מסוימים בצורה יותר נרחבת, אז גם כן, הכל... מי שדובר את השפות האלה רואה דברים בדיוק אחרת. בדיוק, הכל תדמיין את המוח כארגז כלים בלתי נגמר, כאשר השפה היא מגוון הכלים בתוכו. אז השפה הספר העברית... מדבר גם על הייחודיות של ההתפתחות של השפה העברית. גם על הייחודיות העברית. וגם על האבולוציה שלה. מרתק מאוד, מומלץ מאוד, מכל הלשונות. כל מי שמדבר עברית והשפה החשובה לו, מרתק ומומלץ. במיוחד סופרים, נראה לי שזה... לא, לא בכך. לא בכך? לא בכך. אני חושב שגם אותך, יונתן, זה יעניין מאוד. אותי זה מעניין, כן. כבר שדיברנו על זה בפרסומות. היה לי תחושה. נתפסה לי עין על הספר הזה. ובדרך כלל לא מביא ספרי עיון. למה זה באמת? תפס אותי הספר. פשוט ריתק אותי. נכנסתי, אמרתי, אוקיי, אני אקרא קצת, אתה יודע, אני מקבל ארגזים מחוץ לבית של ספרים וזה. קראתי ותפס אותי. מרתק לה... ספר על מילים. כן. טוב, מה... ספר שני, בדרך כלל אני מביא איזושהי חובת קריאה, זה גם ספר חדש. פרופסור סמי שלום שטרית, אפידמיולוגיה הולכת ונמשכת של משורר בהוצאת טנג'יר, עריכה רועי חסן. תראה, זה ספרו השביעי, ספר שירה, הוא דוקטור למדעי החברה, הוא משורר, הוא סופר, הוא קולנוען, תקרא לזה מה שאתה רוצה, אבל הוא בעיקר כותב בצורה אחרת מה שהוא הביא לתרבות ה... עברית הישראלית, בכתיבת השירה שלו, זה שפה אחרת, הסתכלות אחרת על המציאות. זה ספר שנכתב בתקופה אפידמיולוגית, בתקופת הקורונה, והסתכלות שלו על המציאות בהיותו... שהייתה תקופה מורכבת לכולם, אבל גם אומנים שהרבים הם מתקשים להתפרנס גם ביום-יום, אז בכלל בתקופה הזאת, אני אתן לך לבחור גם שיר... כן, כן, לקחתי איזה משהו קצר כזה מתוך, אתה יודע, מכל השירים, אני אקרא, יש לי חצי דקה. ודאי. כאן, בסגר הזה, נלמד את זקנינו, טפנו, את הגעגוע, את געגוע הנגיעה. נלמד בעצמנו, לאהוב מרחוק, נאמן את ליבנו בחמימות האלקטרונית, דמעותינו, מזכרת וזיכרון שהלכנו, אך לא הרחקנו לכת. סמי שלום שטרית, משורר שלדעתי... התרבות העברית היא, באבולוציה שלה הוא חלק חשוב מאוד. ואנחנו, לדעתי, עוד שנים קדימה תהיה השפעה לתקופת הקורונה והסגרים על הספרות העברית, על השירה העברית, על היצירה העברית. אתה יודע, לפני שבועיים המלצתי על ספר שירה של רוני סומק, והוא כתב שם שיר בזום, הוא כנראה הרצה בזום, ותוך כדי שהוא מרצה, אם אתה מכיר את רוני סומק איכשהו זה, אז הוא כתב שיר, הוא מתאר את מה הוא רואה בחלונות של הזום, זה, אתה יודע, זה משפיע על כולנו, בטוח גם עליך. על כולנו, כן. אוקיי, אנחנו עוברים לספר שלישי. ספר שלישי תמיד זה או ספר ילדים או ספר נוער. אף אחד היה איננו, נורית זרחי, איורי מעיין גלילי. נורית זרחי, סופרת מעל גיל 80, לדעתי כתבה מעל, אני לא רוצה להגיד מאות, אבל לדעתי מעל מאות ספרים, בטוח עשרות, שתרגמו להן ספור שפות. הספר הזה עוסק בצורה כל כך נורית זרחית, במורכבות של היום להיות נער או נערה שעוברים חרם, חרמות.
בריונות. אנחנו נמצאים בעידן שהחרם הוא בלתי פוסק. הבית הוא כבר לא בית, אלא מקום מסתור מהחברה. הפעם היית יכול להיות ילד בבית מרגיש בטוח, עכשיו מבחינה אלקטרונית הוא תמיד מרגיש את הלחץ. אין מסתור יותר. אין מסתור. המדיה תמיד רואה. מה שעושה נורית בספר הזה, הוא מרתק, עם נקודות מפנה כל כך בלתי צפוי. אתה יודע, ספר ילדים טוב הוא כזה שיש בו גם עלילה, לא רק איזשהו מסר מגויס. ביחד עם האיורים המדהימים, יש פה סיפור על, אני רוצה לעשות ספוילר, על ילדה שעוברת איזה סוג של חרם, סוג של דחייה, ונורית מחברת בין, בין החרם כחרם לעולם המודרני שלנו בדרכה שלה, עם מלא נקודות מפנה בעלילה שאתה לא צופה אותן בכלל. ספר מומלץ בחום, נגיד לכיתות ד', ו', ז', כזה. מומלץ בחום, מומלץ בחום, ולדעתי גם מאוד מאוד חשוב בהתפתחות החברתית שלנו כחברה שרוצה להיות טובה יותר. כן, הנושא שלו נשמע חשוב, וטוב, זה טווח די רחב, ד' עד ז', אבל אנחנו מדברים על סופרת שביכולת הכתיבה שלה מדברת להרבה מאוד. נורית זרחי כותבת כן. לילדים ולמבוגרים כאחד. הכתיבה שלה היא שונה ואבנגרדית לחלוטין, אתה אף פעם לא צופה לאן העלילה הולכת, המסרים שלה אף על פי שהם נוגעים תמיד בהארדקור של, ה, של, ה, של, של תנועת הילדים בחברה האנושית, הם אף פעם לא קלישאתיים, היא תמיד כותבת בדמיון בלתי למיד בכלל, ואתה מסיים ואתה קורא, רגע, הספר הזה הוא עבור ילד או עבורי? וזה הייחודיות של האישה האדירה הזאת, שמעל גיל 80 עדיין מוציאה וכותבת ספרים, בהוצאת רימונים. סקרנת? מקווה שכן. שי עמית, סופר ומגיש פינת הספרים כאן במגזין הבוקר. תודה רבה לך שבאת לאולפננו. נצפה כבר להמלצות הבאות. יאללה.